פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויקרא, שנת תשע"ה, פותחת הפרשה ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל אל מועד לאמור. השבת גם ראש חודש ניסן ונקרא בשבת זו את הפרשה הרביעית מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר, פרשת החודש ואנחנו רוצים לקשר בשיעור הזה, לעמוד בשיעור הזה, בעיקר על הדברים הקשורים לפרשת החודש, אבל תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ונפתח רק בפסוק הראשון בפרשה, שמחבר אותנו אל החודש הזה, לכם ראש חודשים. אומרים חז"ל בתנחומה, כי עצום עושה דברו. זה צדיק שעשה דברו. ואיזה? במי מדובר? אומר המדרש זה משה שאמר לו הקדוש ברוך הוא עשה משכן ונשדרז ועשאו ואחרי שמשה רבינו העמיד את המשכן היה עומד לעצמו בחוץ משה רבינו לא נכנס אל המשכן שהיה מתיירא לבוא אלו אל אוהל מועד שנאמר כך קראנו בסוף הפרשה הקודמת סוף פרשה פקודי ולא יכול משה לבוא אלו אל אוהל מועד כי שכן עליו הענן וכבוד השם מלא את המשכן הוא מסיים את התורה, את חומש שמות, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסיהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אינו דרך, משה שנסתער במשכן, משה רבינו עבד כל כך הרבה בשביל להקים את המשכן, יהיה עומד מבחוץ, ואני עומד מבפנים. הקדוש ברוך הוא ירד, וישרה את שכינתו בתוך המשכן, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אהיה בתוך המשכן, הוא עשה את המשכן. והמשכן נעשה לכבודי והוא עומד בחוץ, אלא הריני קורא אותו שייכנס לכתיב ויקרא אל משה. אם ככה יוצא, שמתי הייתה זמן חנוכת המשכן? היה ביום א' בחודש ניסן. הרי החל מיום א' בחודש ניסן התחילו הנשיאים להביא את הקורבנות שלהם והקורבן הראשון הביא נחשון בן עמינדב למטה יהודה וככה במהלך 12 ימים של חודש ניסן הביאו את קורבנות הנשיאים אם הקדוש ברוך הוא ברגע שירד למטה קרא אל משה, פירוש הדבר שמשה רבינו נקרא לבוא אל המשכן ביום א' בניסן, אז השבת הקרובה באה אלינו לטובה, שבת ראש חודש ניסן, זו השבת שנאמר בה, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. וחז"ל אומרים שזה בזה הושלם מעשה בראשית. וחז"ל אומרים עשר עטרות נטל באותו יום, כמו שחזל מביאים. וכל הסיבה היא שאותו יום הושלם מעשה בראשית, לכן כתוב ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה. למה כתוב ויהי מקריב ביום הראשון? אומרים חז"ל, כי ביום הראשון לבריאה כתוב וירב ויהי בוקר יום אחד, ביום השני כתוב יום שני. שואלים חז"ל, אם כתוב ביום השני, יום שני, היה לו לומר ביום הראשון, יום ראשון, למה כתוב יום אחד? אז אחת התשובות, לפי שהקדוש ברוך הוא היה באותו יום יחיד בעולמו. אבל אומרים חז"ל, משום שעדיין לא הושלמה הבריאה. למה לא הושלמה הבריאה? משום שעדיין לא ירד הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה להשרות את שכינתו. ומתי הושלמה הבריאה? אומרים חז"ל, ביום הראשון. ביום הראשון שהקריב נחשון בן עמינדב, זה היום שבו הושלמה הבריאה, ולכן נאמר, ויהי המקריב ביום הראשון שבו הושלמה הבריאה במעשה וראשית על ידי השראת השכינה כאן בתחתונים. עם אלה הדברים אנחנו בעזרת השם רוצים היום. לעסוק ולהרחיב במשמעות ראש חודש ניסן ובמשמעות חודש ניסן כשלעצמו אליו אנחנו נכנסים בעזרת השם בשבת הקרובה הבאה עלינו ועל כל ישראל לטובה שבת ראש חודש מוציאים שלושה ספרי תורה קוראים גם פרשת ויקרא גם פרשת ראש חודש וגם פרשת החודש פסוקים ופרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים וידוע לכולם מה שנפסק להלכה בשולחן ערוך פוסק מרן המחבר שבכל שבכ... חודש ניסן אין נופלים על פנים, על פנים בתחנון. אין אומרים תחנון כל שלושים יום של חודש ניסן. אין מטענים שלושים יום של חודש ניסן, וגם אין מספידים כל השלושים יום של חודש ניסן. כותב השלה הקדוש, וכך מביא גם הגאון מוילנה, החודש הזה לכם ראש חודשים. כל החודש הזה הוא ראש חודשים. כל החודש הזה יש לו דין של ראש חודש. וכמו שבראש חודש לא מתענים, ובראש חודש לא מספידים, ובראש חודש אין נפילת אפיים, כך בכל החודש הזה יש לו דין של ראש חודש, וזה הביטוי החודש הזה לכם ראש חודשים. כל החודש הזה כולו יהיה ראש חודש, ולכן כל דיני ראש חודש נאמרים בחודש הזה. ואנחנו רוצים בעזרת השם לדבר על עניין קידוש החודש שנצטווה בו משה רבינו בראש חודש ניסן. וקצת להרחיב בו ולעמוד על המשמעות של העניין של ראש חודש ניסן לאורך הדורות ומה נאמר למשה רבינו ביום הזה את עניין קידוש החודש. אז בואו נקרא פסוקים, פסוק אחד בפרשת בו, הפסוק שנקרא בעזרת השם בשבת זו לפסוקים של מפטיר. ויאמר השם אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחם לחודשי השנה. מה המשמעות, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מה הוא הראה לו, מה המסר לדורות שנאמר, על זה כבר דנים רבותינו. בואו נקרא דבר ראשון את דברי רש"י. אומר רש"י, הראו הלבנה בחידושה, ואמר לו, כשהירח מתחדש יהיה לך ראש חודש, ואין מקרא יוצא מידי פשוטו. על חודש ניסן אמר לו, זה יהיה ראש לסדר מניין החודשים, שיהיה אייר קירוי שני וסיוון שלישי. אומר רש"י, הוא מסר לו את סדר החודשים, החודש הזה לכם ראש חודשים, הוא הראש של החודשים, הוא הראשון שלהם, הבא בתור חודש אייר הוא חודש שני, וחודש סיוון הוא חודש שלישי. הרמב"ן, בפרשת בו, מדבר בהרחבה על מה שהקדום ברוך הוא ציווה את משה רבינו, ואומר הרמב"ן, הציווי הוא דבר ראשון, למנות את החודשים לפי המספרים אל חודש ניסן. חודש ניסן הוא חודש ראשון, חודש אייר הוא חודש שני, וחודש סיוון הוא חודש שלישי, ואומר הרמב״ן, לא תמצא בכל התורה כולה שמות לחודשים. אין שמות לחודשים, התורה כולה מדברת אך ורק בספרות, חודש ראשון, חודש שני, חודש שלישי. למה? כותב הרמב״ן, כדי שיהיה זה זיכרון בנס הגדול. כדי שיהיה זיכרון לעניין יציאת מצרים שהיה בחודש הראשון, אז אם אנחנו מונים חודש שני, הכוונה חודש שני ליציאת מצרים. אם אנחנו מונים חודש שלישי, אז זה חודש שלישי ליציאת מצרים, אז הכל נמנע במניין הזה כלפי יציאת מצרים. כי בכל עת שנזכיר החודשים, יהיה הנס נזכר, ועל כן אין לחודשים שם בתורה, אלא בחודש השלישי, בשנה השנית, בחודש השני, באחד לחודש השביעי, כל הזמן מדברים אך ורק על דבר אחד, הדבר שמדברים הוא המספרים והספרות של החודשים, עד החודש השנים עשר. אומר הרמב"ן, וכמו שתהיה הזכירה ביום השבת, במנותינו ממנו אחד בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת. גם בימות השבוע אנחנו מונים בספרות. היום יום ראשון בשבת, היום רביעי בשבת. למה? כי מונים אל השבת. ובכל פעם שאנחנו מונים, אנחנו זוכרים בכך את זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, וביום השביעי שבת וינפש. לכן גם ימות השבוע נמנים בספרות אל השבת, והחודשים, אומר הרמב״ן, נמנים בספרות אל יציאת מצרים. למה ישתנה היום, ואנחנו מונים היום את הסדר לא בספרות, אלא מונים אותו בשמות לחודשים? הרמב"ן מדבר על זה בהרחבה, מי שירצה יעיין שם בפנים. למה היום אנחנו לא מקיימים את העניין הזה של מניין החודשים בספרות, אלא בשמות חודש ניסן, חודש אייר, חודש סיוון? הדברים כבר מופיעים גם באברבנאל, ועוד כולם מסבירים למה השתנה הציווי שלא מונים בספרות, אלא מונים דווקא במילים. הציווי של החודש הזה לכם ראש חודשים כולל עוד שני דברים, כך אומר ספר החינוך במצווה ד' לקדש חודשים ולעבר שנים בבית דין גדול בחוכמה סמוך בארץ ישראל ולקבוע מועדי השנה על פי אותו קידוש שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים, כלומר כשתראו חידושה של לבנה, תקבעו לכם ראש חודש או אפילו לא תראוה מכיוון שתהיה ראויה להיראות על פי החשבון המקובל. וכן תכלול מצווה זו מצוות עיבור השנה. לפי שיסוד מצוות קידוש החודש, כדי שיעשו ישראל מועדי השם במועדם, וכמו כן מצוות עיבור השנה, מזה היסוד היא. אומר הרמב"ן, מצוות קידוש החודש כוללת שני דברים. א', כל המניין של החודשים, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מלבד זה ציווה אותו על קידוש החודש ועל עיבור השנה. הרמב״ן, סליחה, החינוך וגם הרמב״ם לומדים במצוות קידוש החודש שני דברים, קידוש החודש ועיבור שנה. הרמב״ן חולק וסובר שמצוות עיבור שנה לא נלמדת מעניין החודש הזה לכם ראש חודשים, אינה נלמדת מפסוקים אחרים שמופיעים בתורה בפרשת רעש, שם נאמר שמור את חודש האביב, כי בו יצאת כי בו יצאת ממצרים אותה, ועשית פסח, כי בו יצאת ממצרים. לכן אומר הרמב״ן, בפרשת קידוש החודש נצטוו אך ורק על קידוש החודש. עיבור שנה זה ציווי שנאמר בפרשת ראה. החינוך גם הוא מתייחס לזה. בכל אופן, החינוך והרמב״ם לומדים במצוות קידוש החודש, שתי מצוות, קידוש החודש ועיבור השנה. חז"ל, במדרש רבה, בפרשת ט"ו בשמות רבה, במשך שלושים ואחד פרקים דנים חז"ל על המשמעות של החודש הזה לכם ראש חודשים. אני לא חושב שיש בכל מדרש רבה פסוק עם כל כך הרבה הסברים למילים החודש הזה לכם ראש חודשים. בין היתר חז"ל מפליגים מאוד בשבח המתנה של החודש הזה לכם ראש חודשים ומביאים הרבה משלים להסביר לנו מה זה החודש הזה לכם ראש חודשים. המשל הראשון, מתייחסים חז"ל למתנה הזאת של החודש הזה, לכם ראש חודשים, כמתנה שמכילה אוצרות שיש בה כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות, כך אומרים חז"ל במדרש רבה, אני אקריא את הדברים בפנים. משל למלך שהיו לו אוצרות מלאים זהב וכסף, אבנים טובות ומרגליות, והיה לו בן אחד. כל זמן שהיה הבן קטן, היה אביו משמר את הכל. כל זמן שהבן שלו היה קטן, הוא לא רצה לתת לו את האוצרות הללו. הגדיל הבן ועמד על פרקו, אמר לו אביו, כל זמן שהיית קטן, אני הייתי משמר את הכל. עכשיו, שעמדת על פרקך, הרי הכל מסור לך. עכשיו אתה גדול, תיקח את הכל. כך היה הקדוש ברוך הוא משמר את החודשים ומעבר את השנים, שנאמר, והיו לאותות ולמועדים. כיוון שעמדו ישראל, נמסר להם הכל, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. נמצא כאן בדברי חז"ל, שנמשל כל עניין קידוש החודש לאוצרות של כסף וזהב, אבנים טובות ומגליות, ועם ישראל עד יציאת מצרים היו כביכול ילדים קטנים, הגדילו ביציאת מצרים, נמשר להם הסוד. במדרש אחר, כאן מופיע קצת נוסח קצת יותר מובן, משל למלך שהיה לו אורלוגין, משל למלך שהיה לו שעון. כל זמן שהיה הבן שלו קטן, הוא לא רצה להפקיד בידיו את השעון. אחרי שהבן שלו הגדיל, מסר לידיו את השעון. כאן אפשר להבין, הקודש הזה לכם ראש חודשים עם שעון, אפשר לנסות לחבר בין שניהם מה המונח. מכאן ואילך, מדרשי חז"ל, אחד אחרי השני, מנסים חז"ל להמשיל מה זה העניין של קידוש החודש. אני רק אקריא בלי יכולת להסביר, אין לנו את הזמן וגם אין לנו... את היכולת לעמוד על כל משל ומשל לנסות לפרק ולהסביר אותו רק נקריא מה שכתוב רבי יוסי בר חנינא אמר משל למלך שהיו לו שומרים כיוון שעמד בנו מסר לו את השומרים אמר רבי אליעזר משל למלך שהייתה לו טבעת כיוון שעמד בנו מסר לו את הטבעת אמר רבי משל למלך שהיו לו אוצרות, כיוון שעמד בנו מסר לו את המפתחות אמר רב חנינא בר אבא משל למלך שהיו לו כלי אומנות. רבנן אמרי משל לרופא שהיה לו נרתיק של רפואות. כל אחד מנסה להמשיל מה זה החודש הזה לכם ראש חודשים. הדבר כל כך פשוט וכל כך מובן שהפלא הוא בשביל מה צריכים להביא משל. משל מבין כשהדבר לא מובן נמשיל לך משל ומלא תביא את הנמשל. הדבר פשוט מאוד נמסר בידינו קידוש החודש. מי שרוצה להבין מה הם המשלים ומה הם הנמשלים אז יהודי גדול עשה עבורנו את העבודה אני שולח לכם לכתובת, מופיע בספר פרי צדיק לרבי צדוק הכהן מלובלין בסוף חומה שמות, יש שם על פרשת החודש שם הוא מבאר בהרחבה גדולה מה הם המשלים וישנה הגדה נפלאה, שהיא עשתה הגדה של רבי צדוק שני כרכים שליקטו את כל ענייני ההגדה של רבי צדוק מלובלין כל הדברים שקשורים להגדה של פסח מכילים שני כרכים, האחד הוא ההגדה של פסח והשני הוא מבוא להגדה. המבוא להגדה מכיל כמדומני גם כן משהו בסביבות 700 עמודים רק כדי להסביר את ההגדה של רבי צדוקה מלובלין אז במבוא להגדה בעמוד 330 הוא מביא את ההסברים של רבי צדוקה מלובלין על העניין של החודש הזה לכם ראש חודשים מה זה קשור להגדה של פסח כולם מבינים בגלל שבעל ההגדה אומר שלדעתו היה אפשר להתחיל לספר את סיפור יציאת מצרים כבר מראש חודש שנאמר יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא מה הווה מנה שיתחילו מראש חודש, משום שבראש חודש ניתן להם החודש הזה לכם ראש חודשים. אז למילא אם בעל ההגדה אומר יכול מראש חודש, אז מסביר רבי צדוק אמי לובלין מה יש בראש חודש שבו אפשר להתחיל לספר את יציאת מצרים, כי בחודש הזה ניתן לנו עניין של קידוש החודש. ולכן בא המבוא להגדה ומסביר כהכנה לקראת ההגדה של פסח, מה המשמעות של העניין הזה של החודש הזה לכם ראש חודשים. נתנו את הכתובות מי שרוצה יעיין שם בפנים. לראות מה העומק שמונח בעניין של קידוש החודש. אנחנו רק רוצים לעמוד בתחילה על נושא קידוש החודש ועיבור השנה, כיצד הוא עבר עד שהגיע להחודש הזה לכם ראש חודשים. הדברים כתובים בפרקי רבי לזר בפרק ח', שם מדבר רבי לזר בן אורקנוס על סדר העברה של עניין קידוש החודש ועיבור השנה. ב-28 באלול נבראו חמה ולבנה. כאן מדברים למאן דאמר, באלול, בתשרי נברא העולם. ידוע המחלוקת, הוא נוקט ב-28 באלול, נבראו חמה ולבנה. אף על פי שכולנו יודעים שאת ברכת הלבנה אנחנו לא עושים באלול, אלא את ברכת הלבנה אנחנו עושים בניסן. אבל למה זה ככה? זה עוד נושא, אבל בכל אופן זה מה שכתוב כאן. ב-28 באלול נבראו חמה ולבנה. ומניין שכולל... שנים וחודשים וימים ולילות, שעות וקיצים ותקופות ומחזורות ועיבורים. הכל היה לפני הקדוש ברוך הוא. את כל זה הקדוש ברוך הוא חישב. ועד שלא נברא האדם, הוא היה מעבר את השנים. ואחר כך, מסרן לאדם הראשון בגן עדן. הקדוש ברוך הוא מסר את סוד קידוש החודש לאדם הראשון בגן עדן. אם כתוב שהוא מסר אותו בגן עדן, פירוש הדבר שהוא מסר אותו לאדם הראשון לפני החטא. למה? כי מיד אחרי שהוא חטא, הוא גורש מגן עדן. אז אם כתוב שזה נמסר לו בגן עדן, פירוש הדבר שמסירת סוד עיבור השנה נמסר לאדם הראשון לפני החטא. שנאמר זה ספר תולדות אדם. אומר הפרקי דרבי אליעזר, אדם מסר לחנוך, האדם הראשון מסר את זה לחנוך. ונכנס בסוד העיבור, ועיבר את השנה. חנוך קיבל את המסירה, איך עושים את עיבור, והוא עיבר את השנה. ו... ממשיך המדרש ואומר, וחנוך מסר לנוח סוד העיבור, ועיבר את השנה. לכאורה זה טעות, לכאורה לא יכול להיות שחנוך מסר את זה לנוח, משום שחנוך לא ראה את נוח. אז באמת הוא לא יכל למסור את נוח. אז כבר מעירים המפרשים. שהכוונה שנוח מסר את זה למתושלח, ומתוש... סליחה, שחנוך מסר את זה למתושלח, ומתושלח העביר את זה לנוח. וממילא אחרי שנוח קיבל את זה, הוא מסר את זה לשם, ונכנס בסוד העיבור ועיבר את השנה. ונקרא כהן, כי שם בנוח כהן היה, אלא על ידי שהיה בכור, והיה משרת ביום או בלילה, לפיכך נקרא כהן, שנאמר הוא מלכי צדק, מלך שלם. ושם מסר לאברהם, ונכנס בסוד העיבור, ועיבר את השנה. ואברהם מסר ליצחק, ויצחק נכנס בסוד העיבור, ועיבר את השנה, לאחר מותו של אברהם. יצחק מסר ליעקב, ונכנס בסוד העיבור, ועיבר את השנה. יעקב יצא לחוצה לארץ, וביקש לעבר את השנה בחוצה לארץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יעקב, אין לך רשות לעבר את השנה בחוצה לארץ. אני לא מרשה לך. לעבר את השנה בחרן. הרי יצחק אביך, הוא חי, הוא יעבר את השנה בארץ, שנאמר, וירא אלוקים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם ויברך אותו. מה זה עוד? שפעם הראשונה נגלה אליו המנעו מלעבר את השנה בחוץ על הארץ. וכשבא לארץ, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קום עבר את השנה, שנאמר, וירא אלוקים אל יעקב ויברך אותו. אז שנכנס בסוד העיבור, וברכו ברכת עולם. הוא ברך אותו ומי שעיבר את השנה היה יעקב אינו בארץ ישראל. אני מדלק על קטע אם מעברים את השנה וחוצה לארץ או לא, קטע שלם שמופיע פה. יעקב מסר את סוד העיבור ליוסף ונכנס בסוד העיבור ועיבר את השנה במצרים. כבר לא היה בארץ ישראל אף אחד שיעבר, לכן יוסף עיבר את זה במצרים, מת יוסף ואחיו ונתמעטו העיבורים מישראל. וכשם שנתמעטו העיבורים מישראל בשיעבוד מצרים, כך עתידין להימעט בסוף מלכות רביעית, עד שיבוא מלך המשיח. וכשם שנתגלה הקדוש ברוך הוא על משה ועל אהרון במצרים, כך הוא עתיד להתגלות עלינו בסוף מלכות רביעית, שנאמר, ויאמר השם אל, אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה, מהו הוא לאמור? אמור להם לישראל. עד עכשיו אצלי היה סוד העיבור. מכאן ואילך שלכם הוא לעבר את השנה. הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו לאחר שזה פסק, אומר הפרקי רבי לזר, מאז שיוסף ירד למצרים, הפסיקו לעבר את השנה, וברגע שיצאו ממצרים, מסר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו ולאהרון הכהן את סוד העיבור. ממשיך כאן המדרש ואומר, איך היו מעברים את השנה. מביאים ספר תורה ופורסים אותו לפניהם. ככל הנראה, כך כתוב, היו קוראים את פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים בשעת עיבור השנה. ונעשים כמין גורן עגולה, ויושבים גדול לפי גודלו, וקטן לפי קוטנו, ונותנים פניהם למטה, לארץ, ופורסים את כפיהם לאביהם שבשמיים, וראש הישיבה מזכיר את השם, ושומעים בת קול שצווחת ואומרת בלשון הזה. ויאמר השם אל משה ואל אהרון לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים. ממשיך המדרש ואומר, ולכן היו שומעים בבט קול, ואשריהם העומדים במקום ההוא בשנה היא שנאמר, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון. יוצא שהבת קול הייתה אומרת, אשרי העם יודעי תרועה, שבזכות עיבור השנה וקידוש החודש יודעים מהו ראש השנה, ויש אומרים, שנאמר, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך לכם, לא בגלל שרק יודעים מתי יצא ראש השנה, ראיתי במפרשים שאומרים, היות ובקידוש הלבנה בתחילתה היא נראית בצורה של שופר, לכן מזכירים את העניין של השם באור פניך יהלכון, מזכירים את עניין התרועה בקידוש החודש. עד כאן דברי הפרקי דרבי לזר להסביר לנו את סדר עיבור השנים ועיבור החודשים. הבאנו את זה כי אנחנו נזדקק לזה בהמשך, לאור הדברים הנפלאים שמביא החידה. ממשיך המדרש ואומר, מדרש רבה, שמות רבה פרשת ט"ו. החודש הזה לכם. קידוש החודש נעשה בשלושה. הקדוש ברוך הוא קידש את החודש ביחד עם משה ואהרון. לכן הוא לקח למשה ואהרון, וביחד איתם הוא קידש את החודש. בירקות שמוני כתוב שהוא העלה אותם לשמיים, והקדוש ברוך הוא התעטף בטלית, ומיכאל וגבריאל העידו, כמו שכתוב במדרש בהרחבה גדולה, ואמר להם הקדוש ברוך הוא, כך מקדשים את החודש אב בדין, ושניים משני צידיו, וחוקרים את העדים וכולי. ממשיך המדרש ואומר. אבל עיבור השנה בעשרה זקנים. כשהיו רבותינו נכנסים לעבר את השנה, נכנסים עשרה זקנים, בקיאים לבית המדרש, ואב בדין עמהם. עשרה זקנים זה נגד מה שכתוב אצלנו בגמרא, בגמרא שלנו, בתחילת מסכת סנהדרין, מביאה הגמרא מחלוקת כמה אנשים צריכים כדי לעבר את השנה. רבי מאיר אומר, מספיק שלושה. רבי שמעון מגמניאל אומר, מתחילים בשלושה. בחמישה נושאים ונותנים ובשבעה גומרים ואם גמרו בשלושה מעוברת לא צריך יותר משלושה לא מתחילים בשלושה נושאים ונותנים בחמישה ומסיימים בשבעה זו השיטה של רבי שמעון בן גמליאל עשרה לכאורה צריך לדעת מה המקור אומר המדרש רבה היו עשרה נכנסים לבית המדרש ואף בדין עמהם ונועלים את הדלתות ונושאים ונותנים בדבר כל הלילה ובחצי הלילה אומרים לאף בית הדין מבקשים אנו לעבר את השנה, שתהיה י"ג חודשים. גוזר אתה עמנו, אתה מצטרף איתנו לפסיקה? והוא אומר להם, מה שדעתכם אף אני, מה שאתם אומרים, אני מצטרף אליכם. באותה שעה יוצא אור עצום מבית המדרש ובא לפניהם. והיודעים שנתרצה עליהם האלוקים, שנאמר, זרח בחושך אור לישרים. ומה שהם גוזרים, הקדוש ברוך הוא מסכים עמהם, שנאמר, אקרא לאלוקים עליון, לכל גומר עליי. אומרת הגמרא שם, במסכת סנהדרין, בדף י', יוד, א' עמוד א', דנה הגמרא על מה מעברים את השנה. ידוע לכולם, הסוגיה דנה, על שלושה דברים מעברים את השנה. אומרת הגמרא, פעם אחת הוזמנו אנשים לעבר את השנה. אומרת הגמרא, אין מעברים את השנה, אלא במזומנים לה. כדי לבוא לעיבור שנה צריכים להזמין אנשים. הזמינו אנשים, אמר רבן גמניאל המשרת שלו להזמין שבעה אנשים לעיבור השנה. כשהגיע רבן גמניאל לעבר את השנה, הוא מצא בבית המדרש שמונה ולא שבעה. אמר, מי שעלה שלא ברשות, ירד. מי שעלה לכאן בלי רשות, שירד למטה. ירד שמואל הקטן ואמר, אני הוא שעליתי שלא ברשות. אני באתי לכאן בלי רשות. ולא לעבר את השנה עליתי, אלא ללמוד הלכה, למעשה הוצרכתי. באתי רק ללמוד הלכה, לא ידעתי שמעברים את השנה. אמר לו רבן גמליאל, שב בני שב, ראוי אתה שיקראו לך כל השנים לעבר את השנה. אבל אמרו חכמים, אין מעברים את השנה, אלא במזומנים לה, רק אנשים שהוזמנו קודם. אומרת הגמרא, שמואל הקטן כן הוזמן, זה לא שהוא לא הוזמן, רק הוא אמר שהוא לא הוזמן. למה? הניש אחריני היה שלא הוזמן. ומחמת כיסוף הוא דאבד, כשלא התבייש האדם שלא הוזמן, שיצטרך לצאת החוצה, הוא קם ואמר שהוא לא הוזמן כדי לא לבייש את השני. עד כאן דברי חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, בדף י"א, עמוד א', ושם הסוגיות שעוסקות בענייני עיבור השנה. נושא קידוש החודש ועיבור השנה הם אחד הסודות הכמוסים שיש בידי החכמים מדור לדור. עד שהגמרא במסכת כתובות בדף י"א שמביאה שש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את ישראל שנאמר השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאותו ואילות השדה אם תאירו ואם תעררו את האהבה עד שתחפץ מה זה בצבאות השבעתי אתכם בנות ירושלים מה הוא השביע? מביאים חז"ל בכתובות יש אומרים שלוש שבועות ויש אומרים שש שבועות השביע אותם אנחנו ניקח את הגיסה של שש, שש שבועות שלא יעלו בחומה, שלא ימרדו באומות, שלא ישתעבדו בהם עובדי כוכבים בישראל יותר מדי, שלא יגלו את הקץ, שלא ירחקו את הקץ, ושלא יגלו הסוד לעובדי כוכבים. אומר רש"י, איזה סוד? אומר רש"י, הוא סוד העיבור. סוד העיבור, לא לגלות אותו לעובדי כוכבים. בגמרא, דף אחרי זה, בעמוד האחרון של מסכת כתובות, מביאה הגמרא פסוק מספר יחזקאל. והייתה ידי אל הנביאים, החוזים שב והקוסמים כזב, בסוד עמי לא יהיו. שואלת הגמרא, מהו סוד עמי? אומרת הגמרא, זה סוד העיבור. העניין של עיבור השנה וקידוש החודש הוא סוד, הוא נקרא בשם סוד העיבור. אנחנו מנסים להבין מה הסוד הטמון בו בעיבור ומה העומק שבדברים. עניין קידוש החודש ועיבור השנה, אומרים חז"ל, השבט שנתעסק בו היה שבט יששכר. הוא השבט שזכה לעסוק בהרחבה גדולה בעניין קידוש החודש ועיבור השנה. לומדים את זה מאיפה? לומדים את זה מהפסוק ובבני ישכר יודעי בינה לעיתים. אומרים חז"ל מכאן שהם היו עוסקים בהרחבה גדולה בעניין של קידוש החודש והרמב״ם בהלכות קידוש החודש כותב שהספרים שחיברו חכמי ישראל שהיו במאי הנביאים מבני ישכר לא הגיעו אלינו. כך כותב הרמב״ם הם אינם בידינו וחז"ל מאוד מפליגים בשבח החוכמה של בני יששכר שהתעסקו בעניין קידוש החודש ועיבור השנה עד כדי כך שאחשורוש בראשה להתייעץ עם מי הוא התייעץ כתוב בפסוק ויאמר המלך לחכמים יודע עיתים שואלים חז"ל מי זה החכמים יודע עיתים? אומרים חז"ל אלה מבני יששכר שאיתם הוא ביקש להתייעץ וחז"ל דורשים בגמרא במסכת שבת את הפסוק כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים מה זה כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים? אומרים חז"ל, זה חשבון תקופות ומזלות, ממילא זה דבר שמלמד על חוכמה עצומה. בואו ננסה להיכנס, להבין מה הסוד הטמון בעניין קידוש החודש ועיבור השנה, לא שאנחנו נוכל לפענח את הסוד הזה בדבר שעליו נאמר כי היא חוכמתכם ובינתכם, ב-25 דקות ננסה לגלות את הסוד, אין סיכוי ואין לנו שום יכולת בשעה קלה לבאר את הסוד הזה, אבל לפחות להבין מה מסתתר מאחורי קידוש החודש ועיבור השנה. תכף אנחנו נראה שמי שיודע את סוד העיבור של החודש והשנה, ייתכן שהוא גם יודע מתי יבוא המשיח. כי כל זה תלוי בעניין עיבור החודש ועיבור השנה, בחישובים של זה נמצא סוד העיבור, כי כמו שיעקב ביקש לגלות את הקץ והסתלקה מנו שכינה, לכן לא עושים את העניין של קידוש החודש ועיבור השנה ברבים, אלא במזומנים לה. בוחרים אנשים מיוחדים שידעו להבין מה הסוד הטמון בה. הדבר ראשון, בואו ננסה קצת לגלות מה מונח בעניין הזה של ראש חודש. ידוע לכולם, גמרא מפורסמת מאוד, מביאה מסכת בבא מציע, מספרת הגמרא של אליהו הנביא, אבי שכיח, גבי דרבי. אליהו הנביא השכיח בא לשיעורים של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. הוא היה מגיע לשיעור של רבי יהודה הנשיא, והיה יושב שם, אני לא יודע מה השיעור היה, בין 11.5 ל-1. רובין 12 ל-1, רבי יהודה הנשיא מסר שיעור כללי בישיבה. כל יום היה מגיע אליהו הנביא אל השיעור. יום אחד, אומרת הגמרא, ראש חודש היה, אליהו הנביא לא הגיע. למחרת, ב' בחודש, הגיע אליהו הנביא, התיישב בשיעור של רבנו הקדוש. בסיומו של השיעור ניגש אליו רבנו הקדוש ושואל אותו שאלה, איפה היית אתמול? אמר לו, אתמול לא יכלתי לבוא. שמעתי מהראש ישיבה שלי, שאל, שאלו אותו פעם תלמידים באמצע השיעור, מה זאת אומרת שהוא אמר, איפה היית אתמול? יכול רבנו הקדוש לשאול את אליהו הנביא איפה היית אתמול? אליהו הנביא לא תלמיד של רבנו הקדוש, אליהו הנביא זה מלאך. מה אתה שואל אותו, איפה היית אתמול? אתה צריך למעלה דוחות למשרד החינוך? היה, היה, לא יכול, לא היה לא לא, תגיד תודה שהוא בא לשיעור שלך. אתה שואל אותו, איפה היית אתמול? אמר הראש ישיבה דבר נפלא, וזה דבר נפלא לכל אחד ואחד מאיתנו. הוא אמר שזה לא בא בתביעה אליו. נעשה הדבר לכבודו. וכל אחד ואחד, הוא אמר, שנותן שיעור, ובשיעור שלו משתתפים אנשים קבועים, ואחד נעדר מהשיעור, אז למחרת תשאל אותו, איפה היית אתמול? זה מחמיא מאוד לבני אדם, שהמגיד שיעור שם לב שהוא לא היה אתמול. הוא אומר, הוא לא מסתכל, היה חסר, אני לא שם לב. אני מרגיש כל אחד ואחד שחסר לי בשיעור, אני מרגיש אותו. ואמר ראש סיבה, זה מה שבאה הגמרא ללמד אותנו כאן. שרבנו הקדוש שאל את אליון הנביא, איפה היית אתמול? היית חסר לי בשיעור, ובזה אתה מייקר. הערב מייקר את התלמידים שלו ברגע שהוא שואל אותם היכן הייתם אתמול? לא שחס וחלילה היה לו תלונה. שאל את אליהו איפה היית אתמול? אמר לו ראש חודש היה. נו אז מה יש ראש חודש? מה חשבת? גומרים ב-12? מה לא יכלת לבוא לשיעור? אמר לו לא, בראש חודש הקדוש ברוך הוא מטיל עליי תפקיד ולכן אני לא יכול לבוא לשיעור. מה התפקיד שלך? אמר לו בראש חודש אני ניגש לקברם של אבות במערת המכפלה, מאיר את אברהם אבינו מקברו נוטה לו ידיים הוא מתפלל, אני מחזיר אותו חזרה אל קברו, מאיר את יצחק אבינו מקברו, נוטה לו ידיים הוא מתפלל, אחרי זה מחזיר אותו לקברו, מאיר את יעקב אבינו מקברו, מתפלל ומחזיר אותו לקברו. עד שאני גומר את זה כבר השיעור שלך מסתיים. כך הוא אומר לו, אם ככה לכן בראש חודש אני לא יכול לבוא. שאל אותו, שאל אותו אליהו הנביא, האם יש בדורנו גם כן אנשים כאלה? סליחה, שאל אותו, סליחה, רבנו הקדוש שאל אותו, את אליהו הנביא, תגיד, למה אתה לא מאיר אותם בבת אחת? במקום להאיר את אברהם אבינו שהתפלל ואחרי זה תחזיר אותו בחזרה לקברו, יצחק אבינו והתפלל יחזיר אותו חזרה לקברו, יעקב אבינו התפלל יחזיר אותו לקברו, תאיר את שלושתם ביחד, שלושתם התפללו ביחד, תאיר אותם בנצח עמה, חמש וחצי, עכשיו, זה תחילת התפילה של נצח עמה, תאיר אותם בחמש וחצי, חמש ורבע, ואז אחרי זה תגמרו את התפיל תוכל לבוא לשיעור שמתחיל ב-12. אמר לו הקדוש ברוך הוא לא מרשה לי להעיר אותם ביחד. לא מרשה לי. למה? כיוון שאם שלושתם יתפללו ביחד, יבוא מלך המשיח. ועדיין לא הגיע הזמן. יש כוח ביד האבות הקדושים, אם יעמדו ביחד מקבריהם, להביא לכך שיבוא מלך המשיח. שאל אותו רבינו הקדוש, האם גם בדורנו ישנם כאלה אנשים, אם אני מעמיד אותם שלושה ביחד, יכולים להביא את המשיח? אמר לו כן. רבי חיהו ובניו, עד כאן הגמרא המפורסמת במסכת בבא מציע. בספר שנקרא זאב יטרף של הרב זאב הוברמן, במאמרים שלו בענייני ראש חודש, הוא מאיר הערה נפלאה. אני אקרא את הדברים שלו בפנים. ויש להבין, אי לכך נגל אל אליהו דבהוא יום עלבוא למטיב תדה רבי, משום שלא היה רשות להעמיד את האבות יחד. שמא יתפללו כולם יחד להביא את המשיח בלוזימנה. יש חשש שאם הוא יאיר את שלושתם ביחד, אז הם יביאו את המשיח לפני הזמן? למה לא נגע ללבוא בכל יום מהייתה ומדוע רק באותו יום הוא יתאחר. הרי התפקיד שלו הזה, הוא עשה אותו כל יום. אז למה רק האיחור הזה היה רק בראש חודש? כל יום הוא מאיר אותם מקבריהם להתפלל. כך מבין הספר זאב יתרע, שאליהו מאיר את האבות הקדושים כל יום מקבריהם, רק בראש חודש, הוא לא בא. כי בראש חודש הוא צריך להעיר כל אחד בנפרד. אם ככה הוא שואל, למה רק בראש חודש? ויש לומר על פי דברי המערש"א. זה היום, ראש חודש, הוא היום שיש בו חידוש הלבנה. אשר בו רמוז על התחדש מלכות ישראל לעתיד לבוא, ויום מוכן הוא מסוגל להתפלל על דבר זה. היות ובראש חודש זה זמן חידוש הלבנה, יש זמן מסוגל לתפילה על ביאת משיח. כמאמר נוסחו, כמו שכתוב בברכת הלבנה, וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת לעמוסי בטן, שהם עתידים להתחדש כמותה. פירוש הדבר, שעניין הגאולה וההתחדשות של ביאת משיח, התחדשו בדיוק כמו הירח. והוא שאמר, די היום בראש חודש ברחמים, אבימי תלילה למשיח. לכן הוא מדבר דווקא על ראש חודש. כל יום זה לא שייך. ביום חידוש הלבנה. שרומד לעניין חידוש המלוכה של דוד המלך, רומד לעניין ביאת גול צדק, ברגע שמתפללים על העניין של חידוש החודש וראש חודש, הוא היום שמסוגל לתפילה על ביאת משיח. ולפי זה יש לומר, דלא בכל יום יתאחר אליהו לבוא למטיבתא. למה? משום דביומא דלאו רישרחא היה לו רשות לעמידה אבות ביחד. כל יום הוא העיר את אברהם, יצחק ויעקב ביחד. העיר אותם ביחד אין בעיה. גומרים להתפלל, והוא מספיק להגיע לשיעור. ולא היה חושש דתקיפי ברחמי ויביא המשיח בלוזימנה. למה? כי היום המסוגל להבאת משיח הוא רק ראש חודש. לכן בראש חודש אין לו רשות להעיר אותם ביחד. דאר בראש חודש הוא יום חידוש הלבנה שמסוגל לחידוש מלכות ישראל איכא למיחש די יתפלל האבות יחד יבוא משיח קודם הזמן. אלה הדברים שאומר הספר זאב יתרף בשם אמרשה. ממשיך הספר זאב יתרף להעביר רעיון נוסף. מה מונח בעניין ראש חודש? הגמרא, במסכת ראש השנה בדף כ"ה, מספרת שרבי שלח את רבחיה לקדש את החודש במקום שנקרא עין תו. מה זה עין תו? מה קשור עין תו ללבנה? זה נושא מאוד מאוד רחב שרבותינו כבר שם במסכת ראש השנה דנים בה. עין תו פירוש הדבר עין טובה, ועין טובה קשורה ללבנה, שידוע לו כולם שהיא בעין לא טובה על השמש שהיא קיבלה מלכות באותו סדר גודל. לכן הוא שלח אותו למקום שנקרא עיטב, כדי לתקן את העין הלא טובה שבה הסתכלה הירח על השמש. ואמר לו, לך שם לקדש את החודש, וכשקידשת את החודש, תשלח לי שדר שקידשת את החודש. מה השדר? ושלח לי סימנה, דוד מלך ישראל חי וקיים. הסימן שתשלח לי זה דוד מלך ישראל. אומר רש"י, דוד מלך ישראל נמשל כלבנה, שנאמר בו, כסאו כשמש נגדי, כירח ירח ייכון לעולם. בא המהר"ל בחידושי האגדות, שם במסכת ראש השנה, ואומר, ולפיכך אמר שלח לי סימן, דוד מלך ישראל חי וקיים, פירוש חי וקיים, אחרי שהקדוש ברוך הוא המשיל את מלכות בית דוד ללבנה. כמו שקיימת הלבנה לעולם, כך מלכות בית דוד קיימת לעולם. שואל המהר"ל, גם השמש קיימת לעולם, למה הוא המשיל אותה דווקא, את דוד המלך דווקא לירח ולא לשמש? אמר, אומר המהר"ל, כי השמש הוא מלך ומשל גדול ולא נפסד אורו בשום פעם. כי ברגע שפה אין שמש, הוא מתחיל פה לילה, השמש זורחת בארצות הברית. אז שם השמש זורחת. אין מצב שהשמש נעלמת מהעולם, אפילו לא לרגע אחד. אם לא פה שם, אם לא כאן אז באירופה, אם לא באירופה בארצות הברית. היא תמיד סובבת בכל מקום השמש פועלת, הוא והפעם לא נעלמת. הירח... בסופו של החודש נעלמת בכל מקום, לא רואים אותו יותר. והוא מתעורר, הוא קם מחדש לתחייה בתחילת החודש. אומר המהר"ל, וכמו שהשמש נמצאת כל הזמן, הוא לא המשיל את דוד המלך בשמל, אלא מה הוא המשיל אותה? בירח. למה בירח? לפי שהירח פעמים מגולה, פעמים מכוסה. כך מלכות בית דוד לא תמיד תהיה גלויה, אבל תלמיד תדע שהיא עתידה להתחדש. אומר הספר, מהר"ל, בביאור אגדות, בגמרא במסכת ראש השנה, לכן אמר רבי לרבי חיה, תלך לעינתה ותקדש את החודש, ושם תאמר, דוד מלך ישראל חי וקיים. כי דוד המלך נמשל בירח, כמו שהירח פעמים התכסה, פעמים התגלה, אותו דבר מלכות בדוד, פעמים מתגלה, פעמים מכוסה, אלה הדברים שאומר המהר"ל בביאור דברי האגדה, שם במסכת ראש השנה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל רק ללכת לעוד דבר אחד. בספר תורת חיים, הוא אומר על העניין של ראש חודש הוא הזמן המסוגל, כותב הספר תורת חיים גם שבת הוא זמן המסוגל לזה. מאיפה הוא לוקח את זה? כתוב בפסוק, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות. נו, אז שואל אותו, שואל הספר תורת חיים, אם גם שבת מסוגל לזה, אז למה אליהו לא איחר בשבת? אז הוא אומר, בשבת לא יכול להיות שיבוא מלך המשיח. למה? יש בעיה תחומין. של תחומים, אז הוא אומר לכן, הוא שאל אותו דווקא על ראש חודש ולא על שבת, אומר הספר צוער רץ חיים, אבל גם שבת הוא זמן המסוגל. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, עוד שתי נקודות. כולנו מכירים את הפסוק האחרון שמופיע במגילת רות. במגילת רות מופיע סדר לידתו של דוד המלך. מאיפה מתחיל הסדר הזה? הוא מתחיל מפרץ. אומר הפסוק ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון וחצרון את רם ורם את המנהדיו עד שמגיעים לסוף הפסוק ובוהד הוליד את עובד ועובד הוליד את ישי וישי הוליד את דוד זה סיומה של מגילת רות דרך אגב מגילת רות ופרשת וישב יש להם שניהם מכנה משותף מגילת רות מתחילתה ועד סופה כל הפסוקים מתחילים בו' חוץ משמונה פסוקים. פרשת וישב מתחילתה ועד סופה, כל הפסוקים מאה ושתים עשרה פסוקים בפרשה, חוץ משמונה הכל מתחיל בו. עד שם יש לך 104 פסוקים, ומגילת רות יש לך 85 וחמישה פסוקים גימטריה בועז. זה הפסוקים מתחילים בו חוץ משמונה. מה פתאום, מה המכנה המשותף ששניהם מתחילים בו? התשובה היא כי שניהם עוסקים בלידת משיח. כי מגילת רות עוסקת בלידתו של עובד, אבי ישי, אבי דוד, שולשלת בית מלכות בית דוד ומשיח תדכנו, וגם פרשת וישב, גם היא עוסקת בלידתו של משיח. איפה עוסקת? תחילת השולשלת של דוד המלך מתחילים מפרץ, כמו שהובאנו. בפרשת וישב ילדה תמר תאומים, והתאומים שהיא ילדה, אחד קוראים לו פרץ, והשני קוראים לו זרח, ותחילת השולשלת של דוד המלך מתחילה בפרשת וישב. מה פתאום הכל מתחיל באות ו? אומר הרוקח, משום שו מסמל את עניין בואו של משיח. איפה זה מסמל? כי חמש פעמים כתוב בתנ״ך יעקב מלא, אחרי הקוף מופיע ו, וחמש פעמים כתוב בתנ״ך אליהו חסר. כתוב אליה האחרון שבהם בספר מלאכי, שנקרא בעזרת השם בשבת הבאה, שבא. שבת הגדול, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אם ככה יוצא שהוו נלקחה לערבון, כי הוו היא מסמלת את עניין בואו של משיח, ובכל מקום שקשור ענייני משיח מופיע עוד וו. לכן פרשת וישב על כל מאה וארבעה פסוקים מתוך 112 מתחילים בוו, וכך זה גם מגילת רות. בפרשת וישב אנחנו לומדים על לידתם של פרץ וזרח. פרץ וזרח שני התאומים. הראשון הוציא יד, והמיילדת הלכה וקשרה עליו שני. אף פעם לא קושרים שני. על מי שמוציא יד, מוציאים שני, אחרי שהבן אדם יוצא החוצה, אז שמים לו את השם שלו. באותו רגע שהוא הוציא את ידו, הוציא את היד, היא קשרה עליו שני. אחרי זה יצא אחיו פרץ, ואז היא אמרה לו, למה פרצת עליך פרץ? וקרא שמו פרץ. אחרי זה היא קראה איך השני, שעל ידו הייתה השני, קראה לו זרח. כתוב במפרשים שהיה כאן דבר שהוא פלא עצום. מה פלא עצום? אף פעם לא קורה מצב כזה. שהילד שנמצא פנימי יותר, יוצא לפני האחיו שנמצא חיצוני יותר. אומרים המפרשים, זה מופיע כבר בפרשת תולדות, כאשר יצא עשיו ראשון ויעקב יצא שני, משום שיעקב נוצר ראשון. אם הוא נוצר ראשון, אז הוא יוצא שני. עשיו שנוצר שני, יצא ראשון. אם פרץ היה בפנים יותר, אז פרץ נוצר ראשון, זרח נוצר שני. אם זרח נוצר שני, הוא הוציא על ידו שני, הוא היה הראשון שאמור לצאת כי הוא נברא שני. למעשה בא פרץ ועקף אותו ויצא לפניו, ולכן היא צועקת עליו, מה פרצת עליך פרץ? אתה לא צריך לצאת כי הראשון שצריך לצאת הוא זרח, הוא צריך לצאת. לכן היה כאן פלא עצום, והיא קראה לאחד בשם פרץ, על שם הדבר הפילי הזה, ולשני היא קראה בשם זרח. עד כאן הדברים שכתובים בתורה. בא הרמב"ן וכותב כמה שורות שכמובן אין לנו הבנה מה הוא כותב, אבל הוא כותב שמי שמשכיל, הוא יבין את זה. ולכן היות וצריכים להשכיל כדי להבין, הדברים לקוחים מספרו של רב נחוניה בן הקנה, ספר שנקרא ספר הבהיר. הוא כותב ששמות שני הילדים האלה, פרץ וזרח, אנחנו לא יודעים מי המיילדת הזאת. לא האימא שלהם נתנה את השם. המיילדת, מי זאת המיילדת? אף פעם לא יודע מי המיילדת הזאת. מילדת שזכתה לתת שמות לשניים מילדי עם ישראל, שכל שולשלת המלכות של בית דוד בא מפרץ, והיא נותנת את השם פרץ. כותבה, כותבה רבניחוניה בן הקנה, אלה הילדים נקראו פרץ וזרח, על שם השמש והירח. זרח על שם החמה שזורחת, ופרץ על שם הלבנה. למה על שם הלבנה? הנפרצת לעיתים ונכסת לעיתים. לפעמים היא מתכסה ולפעמים היא מתגלת, לכן זה פרץ, זה השם שלה. אם ככה יוצא, אומר הרמב״ן בשם ספר הבאיר, פרץ וזרח קשורים לחמה ולבנה. זרח הוא כנגד השמש שזורחת תמיד. פרץ הוא כנגד הלבנה שפעמים נפרצת ופעמים נתכסה. וכאן הוא מסביר את כל העניין של הלידה על פי המהלך הזה. מה שנוגע אלינו, יוצא שפרץ, שהוא המסמל שולשלת בית המשיח, הוא משול לעניין הלבנה. יוצא שכל עניין הלבנה קשור לעניין של פרץ, ופרץ הוא תחילת השולשלת של ביאת המשיח. אם ככה, כשמדברים איתנו על קידוש החודש ועיבור השנה, פירוש הדבר שהדברים קשורים למה? הדברים קשורים לעניינים שקשורים לבואו של משיח, לסודות לידתו של משיח, ולכן הדבר הזה נקרא בשם סוד העיבור, כי סוד המשיח נמצא כאן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אין לנו... הרבה זמן, אבל לפחות ננסה במעט זמן שיש לנו לתפוס עוד כמה וכמה נקודות להשלמת התמונה. לפני שנתקדם, כולנו יודעים שבעל ההגדה היה סבור שמותר לקדש, את... מתחיל לספר את סיפור יציאת מצרים כבר מראש חודש. יכול מראש חודש. מה קרה בראש חודש? בראש חודש התחילה הגאולה. מה קרה? נמסר להם העניין של החודש הזה לכם ראש חודשים. בגלל שנמסר להם העניין שלכם ראש חודשים, לכן עניין הגאולה טמון פה? נמסר להם קידוש החודש, איזה גאולה טמון פה? על פי דברנו, שבסוד העיבור נמסר סוד הגאולה, אז זה מה שנמסר להם. סוד הגאולה העתידה של עם ישראל נמסרה להם כאן. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, בואו נתקדם. בפסוק שמופיע בספר ישעיהו, בפרק ס"ו, אומר הנביא, מה שאנחנו קוראים בהפטרה של שבת ראש חודש, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחבות לפניי אמר השם כל אחד שקורא את הפסוק הזה אם הוא מפעיל קצת את המוח בקודקודו הוא שואל את עצמו שאלה ראש חודש פחות קדוש מאשר שבת השבת כידוע לכולם מה שאומרת הגמרא במסכת ביצה בדף י"ז שבס התקדשה על ידי הקדוש ברוך הוא ולכן היא חשובה יותר מאשר ראש חודש שם הגמרא דנה איך מברכים בשעה שחל יום טוב בשבת, ואם חל יום טוב בשבת, הם אומרים מקדש השבת ישראל והזמנים, אומרים מקדש ישראל השבת והזמנים, לכן אומרת הגמרא, איך יכול להיות שמקדימים את הישראל לפני השבת, והלא השבת התקדשה עוד לפני שעם ישראל התקדש? גמרא מפורסמת בעוד, במסכת ביצה דף י"ז. אם ככה, איך אתה הולך ואתה מקדים את ראש חודש לפני שבת? והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות לפניי. לגבי הבעל של האישה השונמית אין לנו שאלה. כי הבעל של האישה השונמית שאל אותה מדוע את הולכת אל הנביא לא חודש ולא שבת. בעניין לא חודש ולא שבת בלא הראש חודש יותר תדיר מאשר בשבת. כי עם שבתות יש לנו 53 שבתות בשנה וראש חודש יש לנו או 12 או 13 חודשים בשנה. אז לא חודש, יש לנו יותר, בתדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, בתדיר של לא חודש, יש לנו יותר תדיר מאשר לא שבת. אבל מה שאומר לנו הנביא, מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות, השאלה היא, למה הוא מקדים את החודש לפני שבת? בא אחידו, ואומר דבר נפלא ביותר. אומר אחידה, דע לך. ראש חודש היה לפני שבת. איך יכול להיות שראש חודש היה לפני שבת? אומר החידה, מדבר קדמות, אומר החידה. אדם הראשון נברא מתי? בכ"ה באלול תחילת בריאת העולם. למד אמר בניסן נברא עולם, בכ"ה באדר תחילת בריאת העולם. מתי נברא האדם? ביום שישי בשבוע. יום שישי בשבוע היה ראש, ראש השנה. יוצא שראש השנה הוא ראש חודש. אם הוא ראש חודש, רק היה שבת. אומרת התורה, ויהי ערב ויהי בוקר, יום השישי, ויחול השמיים והארץ צבם. יוצא. שהיום שבו נברא אדם הראשון היה ראש חודש, זה היה יום שישי בשבוע. רק כעבור כמה שעות מבריאתו של אדם, בשעה השביעית נפח בו נשמה, חלפו השעות שבשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון ובשנים עשר יצא בחנינה, בשלוש עשרה כבר היה כניסת שבת. יוצא שלמחרת רק היה שבת. אם למחרת היה שבת, אומר החידה, יוצא שראש חודש קדם לעניין השבת. אם ראש חודש קדם לעניין השבת, אומר הנביא, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו, היות וראש חודש קדם לעניין השבת, ולכן הוא פותח בו. על פי זה מסביר החידה דבר נפלא ביותר. אותו דבר תמצאו במערשה במסכת ביצה, בשם תוספות ישנים, אבל החידה אומרת זה מדילי. הגמרא שם דנה, איך מברכים אמרנו, מקדש ישראל והזמנים. מקדש ישראל וראשי חודשים, אומרת הגמרא, תנו רבנן, שבת שחל להיות בראש חודש. השבת הקרובה בעזרת השם, שבת שחל להיות בראש חודש. יום טוב שחל להיות בשבת. בעזרת השם עוד שבועיים פסח, יום טוב שחל להיות בשבת. הנה שניהם רלוונטיים להשנה. שואל החידה, למה נאמר שבת שחל להיות בראש חודש? לגבי יום טוב כתוב יום טוב שחל להיות בשבת. אז תגיד ראש חודש שחל להיות בשבת? לא. כשמדברים על ראש חודש, מה אומרת הגמרא? שבת שחל להיות בראש חודש. כשמדברים על יום טוב, אומרים יום טוב שחל להיות בשבת. למה? אומר החידה, כי הגמרא ידעה שראש חודש קדם לשבת. אם ראש חודש קדם לשבת, השבת חל בתוך ראש חודש, כי ראש חודש קדם לשבת. כשמדברים ביום טוב, השבת באה לפני יום טוב. למה? כי השבת הראשונה, הקדוש ברוך הוא קידש אותה. ויום טוב הראשון שהיה אחרי 2448 שנים, אז היה פסח, יציאת מצרים, אז הגיע יום טוב הראשון. אז לכן זה יום טוב שחל להיות בשבת, כי השבת קדמה לעניין היום טוב. עד כאן דברי החקידה, דברים נפלאים ביותר. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, אנחנו רוצים לסגור קצוות. אנחנו נמצאים ערב ראש חודש. ערב ראש חודש ניסן בסייעתא דשמיא, במחר תפילת יום כיפור קטן, ערב ראש חודש. ויש לנו בעזרת השם בשבת קודש, ראש חודש ניסן, החודש הגדול בשנה, שכל החודש כולו, כותב השל"ה הקדוש ואומר הגאון מבינה, כולו בחינת ראש חודש, ואנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת. רבי צדוק הכהן מלובלין, בספרו פרי צדיק, במאמר שלו ליום ב' של חג הפסח, הוא שואל שאלה נפלאה, הוא מדבר שמה על העניין של קריאת התורה. בפסח ובסוכות שמתחילים בשור או כסף או עש כי יוולד וקוראים את הפרשה של המועדות שמופיעות בפרשת אמור. הוא שואל שמה שאלה למה בקריאה של פסח ממשיכים לקרוא את כל המועדים בשלמה חג הסוכות שאתה רוצה לקרוא ולהגיע לחג הסוכות אתה צריך לעבור קודם פסח אחרי זה שבועות אחרי זה ראש שנה אחרי זה יום הכיפורים הגעת לסוכות אבל עם כל המטרה שלך לקרוא בתורה את פרשת הפסח אז למה אתה צריך להמשיך לקרוא גם את חג השבועות, וגם את ראש השנה, וגם את יום הכיפורים, וגם את חג הסוכות. בשביל מה כל הקריאה הזאת? תקרא את פסח ושלום על ישראל. כך שואל השוותי צדיק, הפרי צדיק, במאמרים שלו לחג הפסח, מאמר ב'. אני מקריא את הדברים שלו נפלנה, באופן נפלא. כותב שם הפרי צדיק: "והנה לגבי קריאת שור או כסף או עז כי יוולד, נאמר שם: ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדשכם, המוציא אתכם מארץ מצרים". למה הפסוק הזה מופיע שם לפני פרשת המועדות? אומר, מדוע לא? משום שנאמר ביציאת מצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים, היינו למשה ואהרון שהיו מקדשים החודש, ומכניסים הקדושה לכלל ישראל, ועל פי מה שאמרו ראש בית דין עומר מקודש, וכל העם עונים אחריה. אם ככה הוא אומר, לכן נאמר, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדשכם, המוציא אתכם מארץ מצרים. כשהוצאתי אתכם מארץ מצרים, ציוויתי אתכם על קידוש החודש, וכאן מסרתי לכם את סוד המועדות. ממשיך רבי צדוק הכהן ואומר, ולמה ממשיכים את זה עד אחרי סוכות? אך העניין הוא, כמו שאמרו במשנה בתחילת ראש השנה, באחד בניסן ראש השנה לרגלים. אחד בניסן ראש השנה לרגלים, שאול רבי צדוק הכהן, פסח הוא ראש השנה לרגלים. באחד בניסן אין עדיין שום רגלים, אז מה זה באחד בניסן ראש השנה לרגלים? אומר רבינו צדוק הכהן מלובלין, ראש של החודש הוא ראש החודש לכל הרגלים, ובתא רישא גוף האזיל, שכולל קדושת כל החודש והחג שבו, והוא ראש חודשים שכולל קדושת כל המועדות, שכולם תלויים בפסח, ופסח תלוי בתחילת הקדושה, ותחילת הקדושה מתחילה מראש חודש. אם ככה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, ראש חודש ניסן הוא ראש השנה לרגלים. כי כל קדושת הרגלים מתחילה מראש חודש ניסן. וראש חודש ניסן מביא את ההשפעה לכל הרגלים כולם. אומר אבי צדוק עכשיו, תבין מהי המעלה של ראש חודש ניסן על פני כל החודשים כולם. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר. ידוע לכולם שיש קשר בין פורים לפסח. אנחנו נפרדים בעזרת השם ביום שישי מחודש אדר. ואנחנו רוצים לחבר את פורים בפסח. למה היצירת שלנו לחבר את פורים בפסח? כי שני הדברים האלה מחוברים, כמו שמבאר רבי צדוק הכהן מלובלין. איפה הם מתחברים? כתוב בגמרא, במסכת תענית, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אנחנו עדיין מצווים להיות בשמחה, משנכנס כל החודש הוא בשמחה. אומר רש"י, תענית כ"ט, מה השמחה? אומר רש"י, משנכנס אדר מרבים בשמחה. ימי ניסים היו לישראל, פורים ופסח. ימי ניסים היו לישראל, פורים ופסח. אם פסח, אז מה קשור פורים? אתה אומר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, לא מי שנכנס ניסן, מה קשור פורים ופסח? אז הרבה עמדו על זה, ואמרו, עמדו פירוש מאוד פשוט. כל הנס של פורים היה בפסח. מתי היה צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו? בפסח. אומרת הגמרא, אמר מרדכי, כפי שצוותה אסתר, צומו עליי, אל תאכלו מצות. זה מה שכתוב תשום עלי, ואל תאכלו מצות, ואל תאכלו מרור, ואל תשתו יין. הלכה אסתר המלכה וביטלה מצוות הפסח בשבע אל תעשה. מתי? לבטל את הגזרה של פורים. אם ככה יוצא שביטול הגזרה להשמיד או להרוג ולאבד, שתוכננה לאדר, בוטלה בפסח. אז אם ככה, מי שנכנס לאדר, מרבים בשמחה, כי זה ימי ניסים שנעשו, פורים ופסח. אלה דברי רש"י. אנחנו רוצים לחבר את פורים בפסח? בא השולחן ערוך ומחבר לנו את זה, בסימן תכ"ח. אומר הטור, אם אתה רוצה לדעת, אומר השולחן ערוך, אם אתה רוצה לדעת מתי חלים מועדות, תמיד תוכל לדעת לפי הימים של חול המועד פסח. בעד בש גר דק, אומר לנו, אומר השולחן ערוך, א' של פסח תמיד יצא תשעה באב, ב' של פסח תמיד יצא שבועות, ג' של פסח תמיד יצא ראש השנה, ד' של פסח תמיד יצא שמחת תורה, ה' hey של פסח תמיד יצא צום יום הכיפורים. ו' של פסח תמיד יצא פורים. אומר השולחן ערוך, כל מה שאמרתי לך שתדע לקבוע את המועדים, זה רק מועדים שלאחרי, חוץ מאחד שהוא לפני. מתי שיצא ו' של פסח יצא פורים של שנה שעברה. פורים של שנה שעברה הוא המקשר אותך לחג הפסח. זאת אומרת שיש קשר בין פורים של שנה שעברה לעניין של פסח של השנה. מה הקשר שהשנה מתחילה, אם מתחילים אותה בראש חודש ניסן? מה הקשר שיש בין פורים שעבר לפסח של עכשיו? בא רבי צדוק הכהן בן קוטרש דברי חלומות ואומר דבר נפלא ביותר. אומר הרב צדוק הכהן מלובלין, חודש אדר הוא כנגד יוסף, חודש ניסן הוא כנגד יהודה. חודש ניסן הוא כנגד יהודה, פשוט, כי הוא הראשון המקריב ביום הראשון מה היה? נחשון בן אמינדב למטה יהודה, כי החודש הזה הוא שלו. חודש אדר שייך ליוסף דיברנו, כי מזלו של החודש הזה דגים, דגים כנגד יוסף הצדיק, למה? כמו שבדגים לא שולטת עין הבישע, גם ביוסף לא שולטת עין הבישע. וכמו שפעמים אדר אחד הוא פעמים שתי אדרים, פעמים שהוא כנגד אדר אחד, וכאשר ישנם שני אדרים, השני האדרים האלה כנגד מנשה וכנגד אפרים. חודש ניסן הוא כנגד יהודה, אומר רבי צדוק כהן מלובלין. מלכותו של יוסף התחילה באדר. מי המלכות? המלכות הכוונה ליהושע בן נון. למה יהושע בן נון? כי משה רבינו נפטר בזין אדר, וברגע שמשה רבינו נפטר, עלה על כיסאו יהושע בן נון. יהושע בן נון שייך ליוסף, היך לשבט אפרים, לכן המלוכה שלו מתחילה בחודש אדר. מלכותו של יהודה מתחילה בחודש ניסן. אומר רבי צדוק הכהן בקונטרס דברי חלומות, בעוד ט"ו דבר נפלא ביותר, חודש אדר הוא חודש שנסתווינו למחות את זרעו של עמלק. כי כל זמן שלא מוחים את זרעו של עמלק, אין השם שלם ואין הכיסא שלם. כתוב בכיסא חסר א', כי כתוב כי יד על כסיה, וחסר בשם ההוויה חסר ו' וה'. ברגע שמגיע יוסף, הוא מכלה את זרעו של עמלק. למה? כי הכוח לכילוי זרעו של עמלק למי ניתן? ליוסף. ברגע שנולד יוסף, אומר רש"י, אמר יעקב אבינו, הוא רוצה לחזור לארץ ישראל. למה? כיוון שנולד יוסף, אמר נולד שטנות של עשיו. שנאמר והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אם כך הוא אומר, נולד יוסף הוא יגבור עליו. יוצא שחודש ניסן הוא הזמן של כילוי עמלק. כילוי עמלק שייך ליוסף. יוסף יש לו שלוש אותיות משם ההוויה. כבר עלה בדרגה. אחרי מחיית עמלק, כבר עלה בדרגה. כבר קוראים לו יוהוסף. אם יש לו יוהוסף, יש לו יוד ו' חסר עוד, חסר עוד ה' אחת. היה נוספת מה בא בחודש ניסן. למה היא באה בחודש ניסן? אומר אבי כי החודש הזה מכוון כנגד יהודה. אם ביהודה יש לך יה ו' יש לך גם ד', כי ברגע שמושלם שם השם, גם מושלם הארבע רגליים לכיסא, ואת זה משלים יהודה. יוצא שהחודש הזה, חודש ניסן, מכוון כנגדו. אם ככה, אם אמרנו שיום ראש חודש הוא היום המסוגל לגאולה, ולכן הקדוש ברוך הוא לא נותן לאליהו הנביא להעיר את אברהם יצחק ויעקב ביחד. למה? כי היום הזה תקיפי ברחמי להביא את ביאת המשיח. יוצא שהיום הזה הוא יום המסוגל לביאת המשיח. ולא רק היום הזה, אלא החודש הזה. מאיפה אני לוקח את זה? מדרש רבה. נקרא מדרש רבה, שמות רבה, פרשת ט"ו. נקרא את דברי המדרש, המדרש שם מייחס בעניין הזה שיש לראש חודש, העניין הטמון בעניין הראש חודש, מה מונח שמה. אומר המדרש, מדרש רבה פרשת ט"ו אות י"א החודש הזה לכם ראש חודשים עדאו דכתיב אשרי הגוי אשר השם אלוקיו מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו קבע בו ראשי חודשים ושנים וכשבחר ביעקב ובניו קבע בו ראש חודש של גאולה שבו נגאלו ישראל ממצרים ובו עתידים להיגאל שנאמר כי ימי צאתך ארץ מצרים ערינו נפלאות ובו נולד יצחק אבינו ובו נעקד יצחק אבינו, ובו קיבל יעקב את הברכות. וזה רמת לישראל, שהוא ראש להם לתשועה, שנאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בסוד עניין קידוש החודש אני מוסר לך סוד נוסף. חודש ניסן הוא החודש שבו עתיד הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל ממצרים. עם אלה הדברים, בעזרת השם נוכל להבין מה אומרים לנו חז"ל בשמות רבה. אומרים חז"ל, חודש ניסן, כל החודש הזה ראש חודש. אמרנו, למה כל החודש הזה ראש חודש? לא נופנים על פניהם, לא מספידים ולא מטענים. אומר הגול מבינה ואומר השלה החודש הזה לכם ראש חודשים. כל החודש הוא ראש חודש. למה? כי בכל חודש יש רק יום אחד שתקיפי ברחם מלהביא את המשיח. בחודש ניסן הוא כל החודש מסוגל לביאת גואל צדק. איפה הדברים כתובים? במדרש. בשמות רבה פרשת ט"ו, בעין זה בגמרא בפסחים, בדף ה, בקיצור, אבל במדרש זה מופיע בהרחבה. עומר הקדוש ברוך הוא, יבוא הקדוש ברוך הוא שנקרא ראשון, והנה בית המקדש שנקרא ראשון, ויבוא משיח שנקרא ראשון, בחודש הזה לכם ראש חודשים שנקרא ראשון. יוצא שחודש ניסן, שאנחנו נכנסים אליו בסייעתא דשמיא, בשבת הקרובה, הוא החודש המסוגל ביותר בשנה, לביאת גואל צדק, יהי רצון שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יבחר לנו את התאריך המתאים בחודש הבא עלינו לטובה שנזכה סוף סוף לגאולה השלמה לביאת גואל צדק ולבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן ואמן